הוא דיבר איתי, זה צדיק אחד פה שמתפלל פה איתנו, אתם מכירים אותו, הרב בנימין לורי. אז הוא ברוך השם מקים איזה עמותה לעזור ולסייע לאנשים, להוציא אותם מהצרה שלהם, צרת העוני והבעיות האחרות. והוא עושה דברים לשם שמיים, והוא מחלק דברים, הכל בכבוד גדול. הוא לא נותן לאנשים מוצרים, נותן שוברי קנייה כדי שיוכלו לקנות בכבוד ובשמחה, כמו שאדם יש לו כסף. זו מעלה גדולה זה. וגם כן הוא עוזר לאנשים בעניינים רפואיים ובעניינים גדולים מאוד, מסייע להם. אנחנו מכירים אותו, כולם יודעים מי הוא. הרב בנימין לורי, יש לו את העמותה נקראת אור בנימין. אז מי שיכול לעזור, לסייע לו, למה הוא באמת עובד לשם שמיים, עובד באמיתות. זה לא כל אחד ואחד זוכה לעבוד באמיתות ולשם שמיים. הוא זכה, ברוך השם, לעשות את זה לכבוד השם יתברך, ולהוציא את האנשים מהצרה שלהם, ממעגל העוני שלהם, להכניס אותם, שיסתדרו. הרי בעצם זה העבודה. לא העבודה שהבן אדם יהיה זקוק כל הזמן, אלא לבוא, לעזור לו, להוציא אותו, כדי שברוך השם יוכל לעמוד על הרגליים. זה יותר מעלה גדולה. וזה בעצם היסוד של העמותה הזו, והיא מעלתה גדולה מאוד. לכן כמה שאדם יכול לעזור, הרבה שנים שהם ייתן לו עוד חיים טובים וארוכים והצלחה גדולה, בעבודה הגדולה שהוא עושה, מסייע. לא כולם, רגע, לא כולם עושים את העבודה הזאת. יש הרבה עמותות, כל אחד לפי עניינו, אני לא מכיר אותם, אבל אנחנו מכירים אותו, והוא ממש עושה את העבודה, עושה את העבודה לשם שמיים כמו שצריך. הוא מחפש לעזור לאנשים בלי אינטרסים. יש אנשים מחפשים לעזור עם אינטרסים, כדאי לתת לו, אני אתן לו, לא כדאי, אני לא אתן לו. הוא לא מחפש, אני יודע שהוא עוזר לאנשים שאין לו שום נפקא מינה מהם, רק לשם שמיים. המעלה גדולה מאוד, וכל אחד יכול לעזור לו, שיעזור לו, וגם אלה ששומעים אותנו בכל המקומות, שיכולים לעזור ולסייע לו, יזכו לכל הברכות האמורות בתורה, שבחור יעזור להם, שלא יצטרכו לבריות אף פעם. ושיהיה בשורות טובות. מה הטלפון? 05. הטלפון, מי שרוצה להתחבר איתו עם הצדיק הזה, 05 3 31 18 261. הנה זה המספר, שתקחו אותו ותתקשרו עם הצדיק הזה. כן, מי שרוצה, כמובן שאדם נותן צדקה לשם שמיים, ודאי שיכול לבקש את כל הבקשות וכל הדברים הטובים, והשם ודאי יעזור לכולם ויעזור לו הרבה. כן, מה אומר כבודו? כן, מה אומר? עוזר לבעלים צדועים, הוא הולך עד הבית שלהם. כן. כן, הוא בעצמו, כן, אני יודע, הוא בעצמו מרים ועושה. אתה מכיר עוד אחד כזה שהוא בעל עמותה, שהוא בעצמו מרים את הדברים? לא מצוי דבר כזה. אדם שיש לו עמותה, בדרך כלל יושב באיזה משרד, כן, ודאי, יושב במשרד עם הרכב המפואר ונותן הוראות. הוא לא, הוא בעצמו בא והולך ומחלק ונותן. אנשים, אני מתפעל מזה שהוא נותן לאנשים שאין לו מהם שום אינטרס. זה מעלה גדולה מאוד. קשה להשיג אנשים כאלה. אם היה הרב יעקב היום, היה מכיר אותו הרב יעקב, הוא אומר עליו את הדברים הטובים ביותר. טוב, אנחנו מכירים אותו, השם יעזור, שיהיה לו הצלחה גדולה, בכל מכל כל, מי שעוזר לו, יקבל את כל הברכות האמורות בתורה, וקרוב בעזרת השם. אומר הרב, בוא נחזור לעניין שלנו. אני רוצה להגיד עוד דבר אחד חשוב, גם כן, שידעו פה בבית הכנסת, מי ששומעים אותנו, שיעזרו לנו. פה בבית הכנסת אין מניין בשבת, ורוצים להקים פה כולל של אברכים שילמדו פה בשבת, והתפללו פה, וככה זה מקום שהתפלל פה הרב עובדיה והרב יעקב עליו שלום, ועוד רבנים, ועוד צדיקים. ואני דיברתי עם הגבאי של בית הכנסת, שהתחברו איתם, עם בית הכנסת שיעזרו להם, בשביל העניין הזה להחזיק את המקום הזה. מי שיכול להביא את הכולל שלו לפה, וככה יהיה פה קהל, וילמדו, יתפללו פה בשבת, זה מקום להחזיק אותו, כדאי להחזיק את המקום הקדוש הזה. במקום שיהיה במקום אחר כמה אלפים, שיהיו פה, יבואו לפה, ישתפו פה, יתפללו פה, ואז זה מעלה גדולה מאוד. אז מי ששומע אותנו, ורוצים להביא כאן את הכולל, או מה נפקא מינה איפה ילמדו? ילמדו בירושלים, או בביתר, או בבית שמש, או בבני ברק, לא נפקא מינה. אז ילמדו פה תורה, כדי שהמקום יישאר פה, יישמר לנו, שלא נפסיד את המקום הקדוש הזה, שכל הרבנים היו פה, וכל גדולי ישראל שהיו כאן, שימשיך המקום הזה. אז לכן,
שיתחברו עם הגבאים, ויכולים להתחבר איתם. יש את כל הדרכים שבעולם, לעזור ולסייע כאן למקום הזה גם כן. לא בעיה, אפשר להביא במקום אחר כל אלה כאן, וילמדו פה תורה, וגם המקום יהיה לו גם תפילות טובות, מלאות, מושלמות, בעזרת השם ברך. מצווה לחזק את כל